שלום וברכה לכולם. הגמרא אומרת במסכת חולין, דף קלט, אומרת שם הגמרא, אנוכי אסתר אסתיר פניי. זה הדור הזה, זה הזמן שאנחנו נמצאים בו, שהאסתר פנים, וכביכול מציאות הבורא כל כך לא ניכרת למי שכביכול בצורה כזו או אחרת לא רואה ואין לו התעמתות עם מציאות התורה. אז בעצם מציאות הבורא כביכול נעדרת מנגד עיניו, לא כל כך ניכרת לנגד עיניו, ואז הוא מחפש ומחפש, והרבה פעמים מה שהוא מוצא, כי זה תלוי בכמה וכמה סיבות שנדבר בהם היום, הוא מוצא בעצם דברים שהם אינם נכונים, אינם מעוגנים, הרבה בלבול קיים, ובפרט ובפרט בזמן הזה שנמצאים בו, שהגמרא אומרת מסרת ברכות ל"ג עמוד ב', אומרת שם הגמרא על הפסוק, מה השם אלוקיך שואל ממך, כי אם ליראה את השם אלוקיך, מה שבורא עולם רוצה רק מהאדם, זה בעצם היראת שמיים שיהיה לו, שיטמון בו העניין הזה של יראת שמיים, פחד אלוקים, לדעת מהעליון ממך, מה נמצא, מה הבורא, מי הבורא. הרבה פעמים לצערנו הרב אתה שומע על אנשים שעושים, חושבים, מצד אחד רוצים לעשות תועלת, אבל עושים רק נזקים גדולים וחמורים עד למאוד. הרבה פעמים אתה רוצה לבוא, אתה שומע על אדם שבא ואומר לעצמו, ואומר שהוא כביכול איזה כופר, והוא מתכתב איתך בכל מיני כלי המדיה כאלה ואחרים, ואתה למדת דבר או שתיים, אבל הידיעה שלך אינה רחבה, אינה כוללת את הכל, ואתה אומר עכשיו אני אבוא, יתווכח איתו, הענה לו, הראה לו בדיוק שבעצם כל מה שהוא בא וחושב, הוא קורא לעצמו כופר. אין דבר כופר, מי שיכול אולי לקרוא לעצמו, להגיד שהוא כופר, זה רק אדם שלמד כל התורה כולה בקיבה, יודע את הגמרא, יודע את כל דברי חז"ל, מה נאמרים, יודע הכל, ואז הוא רוצה לבוא לטעון שהוא כופר. אחד כזה נשמע אותו ונתחיל להגיב לו, אבל יש כאלה אנשים, הבן אדם טמבל גמור, הוא חושב, הוא קורא לעצמו כופר, טיפת ידע, הבנה אין לו בשום דבר, כופר הוא קורא לעצמו. ועכשיו הטיפשות של אנשים שפשוט הולכים ומתווכחים עם אנשים כאלה, ואתה שומע על אנשים לצערנו הרב שמרוב טיפשותם אתה הולך ואתה נכנס למקומות ולחזיתות שאתה לא יודע איך אתה יוצא מהם, וזה לא מה שנדרש ממך. אתה פועל, עושה דבר מסוים כזה או אחר, ואתה נכנס, בא ומתעמת עם אדם על הדבר שבכלל זה לא מה שנדרש ממך, בעולם דורש ממך. יש אנשים אחרים, תפנה אותם לאנשים אחרים, תאמר להם אני יכול לתת לך את האנשים שידברו איתך ויענו לך, אני רק יודע שמה שאני מייצג זה אמת. אז הוא ינסה להמשיך בצורה כזו ואחרת, ואתה שומע על אנשים שכמעט יורדים מהדרך, זה מה שהם יודעים, מה שקרחה בדרך, קליפות המלאק לכל אלה. כל האנשים האלה ומכרים אנשים אחרים, אז התפקיד שלך מצד אחד, החובה של כל יהודי, דם התשיב לאפיקורס. עליך ללמוד, לדעת, להשכיל, להרחיב את הדיות שלך, שתוכל לענות לכל אחד, כי רבים כל השורש פורה ראש ולענה שצצים, שכל אחד קורא לעצמו, הוא כופר, הוא אפיקורוס, הוא כל אחד כזה נותן לעצמו כינויים ושמות, ויש כאלה גורם לך, אני הייתי בדת, אני יודע בדיוק מה קורה שם, אני יודע את הטענות, עכשיו אתה, מה לך ולענות לאדם כזה בכלל? לאדם שהוא לא מבין, הוא לא יודע, מה אתה בא נכנס עם אדם כזה? תפנה אותו לאדם אחר. זה מה נדרש מכל אחד ואחד. אם אתה תפעל בצורה אחרת, אתה מצד אחד רוצה לבוא לעשות טוב, אבל אתה עלול לגרום נזק יותר גדול. כמו שכותב הכוזרי, כוונתך רצויה, אך מעשיך אינם רצויים. יש הרבה אנשים עם כוונות מאוד טובות, עם רצונות מאוד טובות, אבל המעשים שלהם בכלל לא רצויים לשמיים. בכלל לא רצויים. הדרך שלהם, הגישה שלהם, ההתנהגות שלהם, הכוונה שלך אולי באמת רצויה. אבל המעשה שאתה עושה והדרך שאתה עושה, והרבה פעמים הדרך היא מאוד מאוד חשובה, איך עשית, מה עברת ובאיזה צורה קיימת את הדברים, זה מאוד מאוד חשוב. כי אתה יכול לקיים מצווה מאוד גדולה מהתורה, חוך תוכח את עמיתך, אבל לא תישא עליו חטא. אם אתה מוכיח אותו בצורה כזאת, שאתה גורם לו להתבייש, מי צריך את התוכחה שלך בכלל? עדיף היית סותם את הפה שלך בכלל ולא פותח את הפה שלך בכלל, זה היה עדיף. אז מה אתה בא ומוכיח? מה אתה בא ומרשה לעצמך לבוא להגיד דבר כזה או אחר? בפרט בדור הזה, שכמה זה קשה. כמה זה קשה, כמה אתה, אמנם כל ההסתר פנים כפי שפתחנו ואמרנו, אבל כמה אנשים מצערנו הרב, כלל בסיס הוא, תדעו לכם את זה, לדעת את זה טוב טוב בתורה, כלל בסיס. אדם, אתה רוצה שדבריך ישעמו, לעולם אין דבר כזה, אומרת הגמרא בשתי גמרות, יבמות סמך ג', בבא בתרא י"ד עמוד ב' אומרת שמה הגמרא, בבא בתרא י"ד עמוד ב' אומרת שמה הגמרא את הנקודה הזאת, לעולם יהיה אדם נאה דורש נאה מקיים. מה אתה דורש מאחרים? תקיים אתה בעצמך. אתה בא למשודכת שלך, ואתה אומר לה אני רוצה אירוע מופרד. עם כל הכבוד, אתה בא ואומר לה אני רוצה שהאירוע יהיה בהפרדה, ואתה יודע שקשה לה ולא קלה, אבל אם היא מסכימה איתך והכל, ואחרי זה מה, אתה הולך ונוגע בה? אתה הולך אחרי זה ולא שומר על איסור נגיעה? ואתה מה אתה אחרי זה? אתה חושב להתכבד את מה שאתה מייצג?
אתה באמת חושב שאתה תבוא ותצטייר כזה עכשיו ותגיד לך, תראה, תשמע, כתוב איסור נגיע, כתוב גם אירוע בהפרדה, אז מה אתה בא בדיוק עכשיו נוגע בי בצורה כזו או אחרת, ואתה מקפיד איתי על זה? אז איפה האנשים, איפה השכל של האנשים? איך אתה רוצה יכבדו אותך? אתה שומע כל מיני אנשים, איזה אדם אחד דבר איתך, אומר לך שהוא שומע את השיעורים, הוא רוצה מת לעזוב את החברה שלו. אוקיי, מת לעזוב את החברה שלו הבן אדם. אז מה הבעיה? תעזוב אותה. לא, אבל הרב, היא כבר כמה חודשים, הרבה חודשים אומרת לי, היא בהיריון. תופסת אותי, לא נותנת לי ללכת. מה זה כמה חודשים? כמעט 20 חודש. מה, יש לה פיל בבטן? כמה זמן? מה קרה? מה היא לא יולדת? פיל 22 חודשים לוקח לו לצאת לאוויר העולם. אז מה יש לה בבטן? אבל אנשים, השכל שלהם נהיה לגמרי. אנשים שהם שטופי זימה, הוא לא קולט, לא מבחין בין שום דבר. למה השכל שלו אטום נעול לגמרי? אטום לגמרי, נהיה מטומטם הבן אדם. אבל איפה, אין שכל בריא, אין כלום, אין הבנה. ואדם נשך, משוך לצרים, הרי אנשים היום, איך יכולות להשתמש בדרכים שלהם לבוא לפתות גברים? אתה בא, אתה אדם נשוי, ואתה אדם אולי קצת במעמד, בסטטוס כלכלי קצת גבוה, ואתה לא יודע מה היא מתכננת עליך. היא רוצה אולי איזה פוזה כזו או אחרת איתך, אולי איזה נשיקה ואיזה מישהו מהצד, טק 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 כמה תמונות מצלם, ואחרי זה מיד אתה נהיה הפכת להיות משאבה נסחטת, שסוחטים אותך. ככה זה עובד, אם אתה לא ירא שמיים, אתה טיפול וביג טיים אתה טיפול, אבל זה מה שהיא רוצה. לסחוט אותך, לשוב ממך, ותוך כדי גם אומרת לך, אני כבר נתתי את הפרטים האלה למישהו אחר, תדע לך, יודעים מזה אנשים, אם אני אפגע, ואתה עכשיו המשטרה מעורבת, וכולם ותופרים אותך יפה יפה, ומי היה מעבירה אחת? פעם אחת אמרת, בוא העולם אולי לא רואה, בוא נעשה, נשתור, אומר שלו אישה כזאת, ואתה טיפול בידיים של איזה אישה אחת, למה? על רגע אחד של חוסר שימת לב, רגע אחד שלא לבוא, ומה שנקרא לא להיות ירא שמיים בסתר כבגלוי, נפלת בידיים של הגברת, ומשם נגמר הסיפור שלך, זה מה שרוצים אנשים, והרבה כאלה, היא לא משחרר, אומרת לו, עובדת עליו, היא בהיריון, לא רוצה לשחרר אותו, עד כדי כך, עד כדי כך, ומה אתה חושב? היא לא יכולה אחרי זה גם לעשות. כמה נשים כאלה היו? הבעל, אדם נשוי, לא מזמן סיפור יהודי, יהודי מכר, אדם נשוי, כמה וכמה ילדים, לא צריך להרחיב בפרטים, כן? אמרה, הלך, היה איש עם אישה אחת, אותה אישה אמרה לו, היא נכנסה להיריון, היא באמת נכנסה להיריון הפעם, לא כמו הסיפור עם מה, הוא באמת נכנסה להיריון. נכנסה להיריון, ואחר מכן, גרמה לו להתגרש מאשתו. נולד הילד, עשה בדיקת רקמות, הילד לא שלו בכלל. הילד בכלל לא שייך לו. הנערה סבית הכל, עשתה כבר, נתן לה וכל מה שבא ומשתלשל עם כל הדברים האלה, והנערה סבית שלו הכל, על מה? הנאה של רגע היה טיפש מטופש. הנאה של רגע, ככה זה עובד. אתה רוצה להכחיש את בורא עולם, הוא יצעק לך מול הפרצוף שלך, אני פה, אני קיים, ואתה תתעמת איתי ואתה תראה אותי, אבל מה שעשית. אתה תקבל את כל מה שמגיע לך על מה שעשית. בן גבר, בן אישה, עכשיו מה דינה של אותה אישה? הרסת בית, פירקת בית, אוי לך ואוי לנשמתך אחת כמוך שהרסת בית, אין סוף, אתה הולכת מפתה גבר נשוי, שמה נותנת ענך בגבר נשוי, אין דבר יותר מטופש מזה לאישה שהיא תעשה, אבל זה מה שיש שם, גם נשים כאלה, גם גברים כאלה, יש להיזהר, אם אתה לא ירא שמיים, בטח שאתה טיפול, בוודאי שאתה טיפול, אבל בדור הזה, הבעיה היא פי 10 חמורה, כי הרבה אנשים צערנו הרב, אומרים ואומרים, ואדם מצד אחד מחפש רב, מחפש אדם, ללמוד ממנו, לשאוב ממנו, להתקרב לקדוש ברוך הוא ממנו, ואיך הוא עושה את זה, באיזה צורה, באיזה אופן, עם מי בדיוק, ממי להיזהר, עם מי לקחת כרב, עם מי, כל אחד רוצה שלו, את הרב שלו, לבוא בעצם להתייעץ איתו, כמו שאומרת הגמרא ביבמות קכ"א, אומרת שם הגמרא תשועה ברוב יועץ, אדם שבעצם ישסוד, להתייעץ איתו, הדרכה בעבודת השם, כל אחד רוצה וצריך דבר כזה, שיהיה לו, בפרט ובפרט שהוא מתקרב לקדוש ברוך הוא. אז בעצם מה נדרש ממך, ובפרט ובפרט בדור הזה, שכל אומרת הגמרא מסרת אני דווקף עמוד בית, מסרת שבת למד בית עמוד א', אומרת שם הגמרא, כל מי שנכנס, למשל אומרת הגמרא שם, לעולם על יעבור אדם ממקום סכנה. יש מקום שהוא מקום סכנה, אל תעבור במקום הזה, למה? אם אתה בא ואתה תעבור במקום סכנה, אומרת הגמרא, מנקים לו מזכויותיו. יש, אתה יודע, המקום הזה מקום סכנה, לא מזמן יהודי שואל, אבא שלו מתעסק בכל מיני רכבים, דברים כאלה,
שמחליף חלקים לרכב, נוסע לאיזה כפר ערבי להביא משם חלקים לרכב, לחסוך איזה 200-300 שקל, הדלק חצי כסף הלך לו, על הדלק רק רוצה לחסוך, זה נכנס למקום סכנה, שואל, האם זה מקום סכנה או לא מקום סכנה, בטח, כמה היו כאלה? 5 ביחד נכנסו ברכב, לינץ' עשו לאנשים, אתה נכנס למקום סכנה, למה לחסוך כסף? איפה השכל שלך? איפה השכל שלך? אתם הולכים למקומות כאלה, אתה לא יודע מה נמצא, מי יהיה שם, מי שאומר לך, אתה יודע, זה אדם, בוא, קובע איתך להיפגש בשום מקום, כמה אתה צריך להיות זהיר? אם אתה נכנס למקום סכנה, אומרת שם הגמרא, תדע לך את זה טוב, שמה אומר, אם אומרת הגמרא, אם אתה נכנס למקום סכנה, יזהר למה שמה, אם עושים לו נס, שמה לא עושים לו נס. אתה תגיע למקום הזה ויקרה לך משהו. אתה תמות שם, יקרה לך דבר כזה או אחר, בכל דבר, כל ש... אתה בונה כרגע איזה וילה, אתה יודע לא ישלמה, יש בעיות, יש סכנה, יכול להיות דברים ליפול עדיין, תיזהר, אל תיכנס למקום שהוא מסוכן, למה? שמה הם עושים לו נס, שמה לא יעשו לך נס ויצילו אותך, אבל אם עושים לו נס, מנקים לו מזכויותיו, לוקחים לך מהמצוות שלך, תן מהמצוות וככה יצילו אותך, אם אתה אחד בתור, אתה בתור בן אדם, ככה, יקחו לך מהמצוות, מהזכויות שלך, מה אתה צריך את זה? והיום בדור הזה, כל הדרכים הם בחזקת סכנה. כל הדרכים בחזקת סכנה. אין מקום היום, אין דבר שאתה זז, הולך, נושם כמעט בכל מקום, זה מקום סכנה. ותיזהר, אמנם זה לא הגדר הזה של לבוא ובעצם ינקו לך מזכויותיך, ואל תלך ואל תתראה. אבל אם אתה לא נזהר, ואם אתה לא מודרך, אתה עתיד ליפול ולהתרסק, אבל ביג טיים. והנקודה שפה צריך להבין טוב טוב, אומר הפסוק מפורשות בתורה, בספר במדבר, פרק למד א', פסוק י' ד', כתוב שמה, ויקצוף משה על פקודי החיל, שרי אלפים ושרי מאות, הבאים מצווה המלחמה. אומר רש"י שם על המקום, ללמדך שכל חסרון הדור תלוי בגדולים, שיש בהם כוח למחות, ולפעמים גם אינם מוחים. כל חסרון הדור, כל הבעיות הקיימות, תלוי במי ששומעים אותם, והם אמורים לדבר ולא מדברים. צערנו הרב, הרבה קשקושים יש היום. אנשים מקשקשים, מדברים דברים לא לעניין, אתה כבר בא, מגיעים לשיעור תורה, במקום להפיק את המרב מהשיעור, במקום לגרום לאנשים הרהורי תשובה, וכמו שצריך, הכל נהיה בדיחות וגיחוכים שם בשיעורים. אנשים באים על תקל ליצן, פונפון עליו צריך לשים לו וכובע, ליצן על הראש שלו וזהו. נהיה ליצן הבן אדם. לזה באו לשיעור תורה? בושה וחרפה. אתה גם תבדח את המן הרשע ונבוכד נצר בגיהנום אחד כמוך. זה שיעור תורה? בא לבדח, להצחיק? זרקת מילה, מילת דבדיחותה בסדר. אבל אתה בא, כל השיעור שלך סובב על בדיחות, על צחוקים? היה איזה... יש ליצן ויש גם ליצן דתי עם כיפה ומקבט וזקן, זה מה שאתה? וכאלה אנשים מהם? כל מה שקורה חסרון הדור תלוי במי? משה, ויקצוף משה על פקודי החיל. שרי אלפים, שרי מאות, הבאים מצווה המלחמה. קוצף עליהם, אומר להם בפנים שלהם, כמו שמעת הגמרא בקידושים, אומרת שם הגמרא, אבי אבי, רכב ישראל הוא פרשיו. מי זה? יהושע, שם אלישע, נפרד מאליהו הנביא, שעולה בסערי השמיים, הבוכה, רבו, זה הרב שלו, הוא בוכה. אבי אבי, רכב ישראל הוא פרשיו. עולה למעלה לשמיים אליהו הנביא, מצטער, מי הוא אלו? אלו החכמים, אומרת הגמרא. מי אלה? אלה החכמים. שומעת הגמרא בברכות על הפסוק באיוב, בירושלמי, בברכות על הפסוק באיוב פרק כ"ח כתוב שמה, כי יש לה כסף מוצא ומקום לזהב יזוקו, ברזל מאפר יוקח ואבן יצוק נחושה. 4 דברים אומרת שם הגמרא הם תשמישו של עולם. 4 דברים. כי יש לה כסף, אחד מוצא, מקום לזהב, כסף זהב, למקום לזהב יזוקו. ברזל מאפר יוקח, ברזל, ואבן יצוק נחושה. אלה 4 דברים שהם תשמישו של עולם, שאם עבדו, יש להם תחליף. אם זה עבד, תמצא להם תחליף. יש במקום כסף, תמצא יעלומים, תמצא תחליפים אחרים. אבל אומרת הגמרא, תלמיד חכם שעבד, אין לנו חליפתו, אין לנו תמורתו, אין לנו כפרתו. עכשיו יצאנו מהזכרה של מרן עליו השלום, הרב עובדיה, ג' חשבן, מר חשבן, עכשיו. מי לא זוכר את היום הזה לפני 3 שנים? השמיים והארץ בכו, כל העולם היה, איך השמיים נראו. כמו שכתוב פרשת זאת הברכה במדרש רבה, שם כתוב עם משה רבנו, שנפטר, יצא נשמתו של משה רבנו, אומרת שם המדרש, שמיים והארץ בכו, כל העולם בכה, הקדוש ברוך הוא היה בוכה, אומרת שם, אומר שם המדרש, היה צועק ואומר, מי יקום לי עם מרעים, מי יתייצב לי עם פועלי אבן,
מי יקום לי עם כל הפועלי אבן, עם כל המראים האלה שרוצים לדבר על עם ישראל, מדברים על הבנים שלי, רוצים להשמיד אותם? מי יהיה לי? איפה הראי המאמנה הזה? הראי הנאמן הזה, שרצה אפילו בעולם, אמר לו, מכן, תעזוב, אני מוחק אותה מהספר שלי, ואשכה לגוי גדול עצום ורע, והגדלה שמך, אומר לו משה רבנו, לא, אימא אם מכן אינה מספרך, אני הרואה שלהם, הם כמו עם ישראל, זה בבת אני, אתה נוגע בהם, תיגע בי קודם כל לפני זה. קודם כל תיגע בי לפני זה. וזה הנקודה פה. משה רבנו, המדרש אומר, קדוש ברוך הוא אומר לו למשה רבנו, אומר לו משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אני 40 שנה סוחב את ארונו של יוסף איתי. 40 שנה. זכה אותי לקבר לפחות בארץ ישראל. אוקיי, לא נכנס, לא רואה את הארץ הטובה. אומרת הגמרא, מה, וכי לאכול מפריה ולסבוע מטובה רצה משה רבנו? אמרה בסוטה י' ג' לא. רצה לקיים את המצוות התלויות פה בארץ. זה מה שרצה משה רבנו. לא לאכול עכשיו לבוא לראות, אך איזה יופי, איזה הערים שיש פה בארץ, הרי הכרמל, וללכת לעשות טיול בחברה להגנת הטבע. לא זה מה שהוא רצה. רצה כפשוטו ממש לקיים את המצוות התלויות בארץ. מצוות שיכול לבוא לקיים אותם פה בארץ ישראל. וזה מה שהוא רצה. אומר לו משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אז טוב, קבורה לפחות בארץ ישראל. וכיפר אדמתו עמו, עצם הקבורה פה בארץ ישראל, מחפרת על עוונות. אדם שנקבר בארץ ישראל, עצם זה מחפר על עוונות. אמרת גמרא בכתובת קופידה לב שם, היינו. זה מחפר דווקא על הכפרה שאדם נקבר פה. אבל משה רבנו, אומר לו, הקדוש ברוך הוא, תדע לך את זה. אם אני אקים את מתי מדבר, שכל המתים שמתו במדבר לתחיית המתים, זה יהיה בזכותך. אם אתה תיקבר מחוץ על הארץ, אותם אני אקים בזכותך, שאתה תיקבר שם, שאתה תיקבר איתם, אני אקים אותם בזכותך. אם אתה תיקבר איתם. אם לא, הם לא יקומו, תדע לך את זה. הם לא יקומו. אומר משה רבנו, אין בעיה, תקבור אותי בחוץ על הארץ. גם במותו היה אכפת לו מהרבים למשה רבנו. לא אני, לא עניין שלו. שכל חסרון הדור, במי זה תלוי? במי זה תלוי? תלוי אך ורק בגדולים. אך ורק בגדולים. ואם אתה רב, ואתה בא ואתה 100 פעם אותו שיעור אתה מוסר, לא משנה, בכל מיני מקומות אשריך. וזה הדברים הדור חוטא, וזה אנשים לוקים. על מה אתה מדבר איתם? על מה? על הדברים שהם צריכים, שאתה יודע שבזה הדור לוקה. שבזה כולם צריכים לבוא להשתפר, להתקדם. ולהפסיק עם כל המידות הרעות והמושחתות, ועם הראש המקובע שלהם שלא רוצים לצאת קדימה אנשים. כל חסרון הדור תלוי בגדולים. איך שנראים הגדולים, כך נראה הדור. כך נראה הדור. וזה מה שחשוב, שכולם פה יתעוררו ויבינו טוב טוב. אם אתה רוצה שהתלמידים שלך ישתפרו ויתקדמו, אתה חייב בעצמך לדרוש. מעצמך. אם אתה רוצה שהמשפחה שלך תשתנה, אתה בעל תשובה בבית. ואתה רוצה שההורים שלך גם ישתנו, והאחים שלך ישתנו, והילדים שלך ישתנו. כולם, כל הסובבים אותך. תשתנה אתה באמת. כי אם אתה דורש מעצמך, כולם יראו את זה עליך. אבל אם אתה לצן, מה יראו עליך? אתה אומר להם, מי אתה בכלל? מה אתה בא פותח את הפה בכלל אחד כמוך? הגמרא אומרת, מסכת הערכים תצן, אומרת שם הגמרא, טול קיסר מבין שיניך, אומר לו, טול קולר מבין עיניך. אדם אחר אומר לך, תשמע, יש לך איזה אבון קטן. מה אמר לו אותו אחד? אני יש לי אבון קטן? יש לך איזה משהו קטן בשיניים, תנקה לך. אבון קטן, משהו קטן, אומר לו. אתה בא מדבר עליי? אתה יש לך אברסט בין העיניים שלך. כזה אבון גדול יש לך בין העיניים שלך. אתה מדבר איתי על מה? על אבון קטן? למה? אין בקושי מי שיוכיח. אין מי שידבר. מי ידבר? אנשים דורשים מעצמם? תדרוש מעצמך, תהיה דוגמה חיה. יראו אותך דוגמה חיה, זה פי מיליארד יותר חסך מכמה מילים שתגיד ותדבר, וזה הנקודה פה. זה הנקודה. כל מיני גדולים, גדולות, היום כל האנשים האלה, הרבניות, אומר לך, רבנית אחת הולכת עושה משברך לגבר. רבנית עושה שמה יד משברך על גבר. זה לאן הגענו הדבר הזה? לזה הגענו רבנית, עוד כמה רבניות כאלה ועבדנו. רבנית עושה משברך לגבר, עד כדי כך לאיפה, איזה סתימות, איזה עתימות נהיו אנשים. זה רבנית, אישה הולכת עם גברים, מתעסקת עם גברים, נוגעת בו, עושה לו משברך. זה אביזרה עוד גילוריות, צריכה למות לפני זה. גם הגבר, גם האישה, לפני שיעשו דבר כזה, גם הוא וגם היא. היא עושה משברך לגבר. וזה אלה, ולצערנו הרב בנות ישראל, אלפים ועשרות אלפים הולכות אחריהם, הפרשת חלה, הפרשת נעליים עושות אלה. הולכות אחריהם כמו תוי, ומה ילמדו מהם? מה ילמדו? יראת שמיים ילמדו מהם? עדיף שתישאר חילונייה, יגיע הזמן, היא באמת תחזור בתשובה.
היא באמת באמת תחזור בתשובה, אבל בדרך האמיתית ככה, היא כולה משתבשת. כולה הראש שלה נהיה עקום, עבודת השם, הכל, הכל בהקימות, אין אמת, אין ברור באמת. כותב מפורש, תעבוד לרבי נתן, פרק ת' הוא כותב שם, אל תתחבר לרשע אפילו לתורה. אם אתה אומר, שמה הוא רב גדול, היא רבנית גדולה. אבל אתה רואה שרשע מרושע, איך מחזיר בתשובה, איך מדבר? מה הוא אומר לעשות? בצורה של החטאה. זה אל תתחבר לרשע אפילו לתורה שלו, אל תתחבר. ואפילו אם הוא הרב היחיד או הרבנית, כן? הרבנית היחידה שקיימת. אל תחבר אליהם בכלל. שער, תהיה לפחות את התמימות בעבודת השם, את הלב התמים לבורא עולם, את זה שישאר לך. את זה שישאר לך. עיניי בנאמני ארץ לשבת עמדי ההולך בדרך תמים, הוא ישרתני. אתה לפחות יש לך תמימות בעבודת השם. לפחות יש לך אמונה, אלה ירסו לך הכל. ישחיתו את הנשמה שלך אלה. כל הרבנים והרבניות האלה למיניהם. כספים, הוראות קבע, תוות, עם כל חכרטיסים, על מה ועל מי? מי אמר את הדבר הזה? איפה זה כתוב? ואלה הנקודות שאנשים, כל חסרון הדור תלוי בגדולים. ושיבוא המשיח, תדעו, ידעו כל אותם אלה. אתה דיברת לציבור, יש לך תלמידים, לך יש תלמידות שאת מחזקת אותן, הכל. אבל אם באמת שיבשתם, אתם הראשונים על הגרדון ישימו אתכם. הראשונים, ויפצוף משה על פקודי החיל. משה קוצף, למותך שלחתי. לך נתתי אנשים שישמעו אותך. לך נתתי נשים שתחזקי אותם. מה עשית לי עם הנשמות האלה? מה עשית לי עם הנשמות האלה? איך התנהגת לי איתם? באיזה צורה הלכת? צערנו הרב, כמה אנשים יש כאלה? אתה גם מדבר, גם שומעים. לא, ממהם והלאה. נסתם לגמרי. נשים לא מבינות את זה, עדיין לא הבינה. את לא הולכת בצורה כמו שצריך בצניעות, יבואו הצרות לחיים. צריך לשכנע אותה כיסוי ראש, יבואו המחלות, אז תתעוררי. אז תביני שאת צריכה לשים כיסוי ראש, את אישה נשואה, כל הדינים נמשכים עליך מהשיער שלך, תחו זוהר פרשת נשוא, קוף חפי עמוד ב', זוהר ועירה קוף תדווה ועמוד ב'. כל הדינים שלך, את מכסה את הראש, את מכסה את הדינים מעלייך. אוטומטית באה הרפואה, אוטומטית באה שלום בית, אוטומטית באה הברכה והשפע והנחת מהילדים. זה אוטומטית מגיע, למה את מכסה את כל הדינים מעלייך? אתה מכסה את כל הדינים מעליך, שאתה שם כיפה, שאתה ירא שמיים, אתה מכסה את הדינים. אם לא, אתה מושך לעצמך דינים. ונשים לא מבינות את זה. דתיות, מזויפות, פירות כאלה, גועל נפש, פרוצות אתן, אתן הדתיות. איזה דתיות אתן? אישה שוכבת במקום ציבורי, יושבת באיזשהו מקום כמו שהיא שוכבת שמה. במקום בעירת שמיים, יושבת, מכוסה, מכסה את רגליה. כל אותן אלה הולכות עם חציות כאלה, כל היתלו אותך מהרגליים שלך, משם היתלו אותך בעולם הבא. מה את חושבת? מה את חושבת את? ואתה אשתך, אתה לא רק היא הולכת? כמובן שאתה, אם אתה באמת, היא ברמה והיא מבינה אותך, אם היא מתחזקת לאט לאט, דבר על ליבה, תחזק אותה, תפלל עליה. עשו הפרדה בין הדברים. אבל כל אותן אלה יושבת באיזה מקום ציבורי, שוכבת שמה. שוכבת, מה חסר כבר שכל עולם יבוא, כאילו היא מצהירה על עצמה שהיא פרוצה, מוכרת את עצמה. איך את הולכת, איך את יושבת, איך את מתנהגת בתור בת ישראל? בוא, אתה שומע דברים, אישה מניקה את הילד שלה ברחוב, את הילד או את הבת שלה ברחוב, בשוק. אומרת הגמרא בגיטין, פיתת אומרת שמה הגמרא, הרבי מאיר אומר שמה, אפילו בעלה מגרשה אישה, מניקה את ילד בנה ברחוב, בשוק. מה זה הדברים האלה? איזה דברים אתה שומע היום? איפה צניעות? איפה הכללים האלה? אנשים חושבים מה מדברים איתם, בסדר? שבת הוא שומע מה זה שבת, כבר הוא היה בשיעורים, הוא שומע, אבל הוא ממשיך לעשות מה שבא לו, מה שהוא רוצה. ממשיך עם הסיגריה, עם הנסיעות בשבת? מה אתה חושב? מה נשאר לעולם? מה נשאר? אומרת הגמרא בסנהדרין קופחת, אומרת שם הגמרא נוח, 120 שנה צועק לכל העולם. 120 שנה, מגיל 480 עד גיל 600. עד גיל 600 נוח. 120 שנה לוקח לו לבנות את התיבה הזאת. למה 120 שנה? אומרת הגמרא בסנהדרין קופחת שמה, הוא צועק לכולם, הבול עומד לבוא לעולם. אומרים לו, תגיד לי, אתה השתגעת? יש כאלה. מה הרבנים האלה? תראה, 20-30 שנה, 40 שנה גמר צועקים, משיח ימות משיח. איפה משיח? משיח לא בא. איפה המשיח הזה שכולם צועקים עליו? לא 30-40 שנה. 120 שנה נוח צועק. ומה, אנשים חזרו בתשובה? כולם. 9 אנשים נשארו מכל האנושות כולה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ.
נוח ואשתו, שם חם ויפת, שלושת בנה ונשותיהם, זה שמונה. דרך הנס עומד עוג מלך הבשן מחוץ לטבע, אומר המדרש, תשעה אנשים מכל האנושות כולה. מכל האנושות כולה. יש שיחה של הרבי מלובביץ' על פרשת נוח, הוא כותב שמה, הוא מביא מפורשות. הרי המדרש אומר, תיבת נוח התחלקה לשלוש קומות הטבע בפנים. בטבע למעלה היו, קוד, היו, היו אנשים, בני האדם. בטבע, בקומה הראשונה, בקומה השנייה, היו שם כל החיות. בקומה השלישית היה הכל, לכל הפסולת היה בקומה השלישית. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, צא מן הטבע. ואומר, נותן הוראה גם לחיות, צא. מה צריך לצאת? יודעים, בסדר, שראה את היונה הביאה עלה של זית, בסדר, מה עכשיו צריך לצאת מן הטבע הזאת? אלא, לא רצו לצאת מהטבע. לא רצו, לא חיות אפילו, ולא נוח, למה? בתוך הטבע, אומר הרבי מלובביץ', היה הגילוי של ימות המשיח. כמו שיהיה לעתיד לבוא, שיבוא המשיח, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, וישעשע יונק על חורפתן, כל הדברים הגדולים והנהלים, לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את אדוני כמים לים מכסים. היה כמו אור של ימות המשיח, היה בתוך הטבע. זה מה שהיה שם, לא רצו לצאת. אבל זה לא התפקיד. זה לא התפקיד. אתה אומר, אני ברוך השם יושב שוקד על התורה, יש לך אחים בחוץ שלא יודעים, לא מבינים מימינם לשמאלם, עוברים עבירות בשיטה, עוברים עבירות ולא יודעים מה הם עושים. אתה, מה אני אדבר איתו? מה אני אגיד לו? שיהיה בריא, אני ברוך השם התחזקתי, אני בא לשיעורים? אתה לא רוצה להגיד לו, את לא רוצה להגיד לחברתך שיש לה חבר והיא משחיתה את הנשמה שלה, הורסת את הנשמה שלה עם החבר הזה, שלה ושלו, וישרפו. האם היית רואה מה יעשו לחבר הזה שלך בגללך? איך ירמסו אותו, יקצצו אותו, בגלל שאת אמרת, אני אוהבת אותו, את אוהבת אותו, את יודעת מה עשה האהבה שלך אליו? את יודעת מה זה גרם לו? איך זה גרמה לו את החיים? וכל זה במי תלוי? כל הדברים האלה במי תלוי? אם אתם אמרתם לאנשים את האמת, יש כאלה לא, העיקר שיאהבו אותך? מה אכפת לך אם יאהבו אותך, לא אהבו אותך? אתה אמרת את האמת. יאהבו אותך, לא אהבו אותך, זה לא בעיה שלך. זה לא מזה מה שאתה אמור להתעסק. מה, איך אני אדבר ככה? איך אני אגיד ככה? זה האמת. אתה רוצה להעלים את האמת? אמת קנה ואל תמכור, הפסוק אומר. הם כולם אמרו לנוח, מה אתה התחרפנת? אתה משוגע לגמרי, אתה איזה מבול, על מה אתה מדבר? מהי הסופם? כי השחית כל בשר דרכו על הארץ, עניינים משחיתם את הארץ. בעולם הוציא על כולם חוזה. על כולם גמר אותם, חיסל את כולם. את כל אותם הרשעים שהיו שם. ועברו עבירות שהם עברו בצורה כזאת, שכל מה שהיה, כל מה שהם עשו והיה איתם בעצם, כל האבונות הקשים שהם עברו, בעולם חילה את כולם, גמר את כולם מעל פני האדמה. זה הנקודה, אומר הנביא ירמיה פרק ב', פסוק למד, לשווא הקיתי ומוסר לא לקחו. סתם הקיתי ואתם לא לוקחים מוסר. לא קוראים את התורה שאומר רבי שמעון בזוהר פרשת בעלותך, דף קוף ממתת ודף קוף נון ב' גם כותב שם שכל סיפורי התורה הם הוראה למעשה כרגע. סתם כתוב לך הסיפור הזה? סתם פרשת השבוע? סתם כל מה שקורה? סתם מעשיות בגמרא? סתם כל דברי חז"ל אתם חושבים? לא! הם דרך סללו פה. הם ידעו מה להתנהג, הם ידעו שאתה יכול גם לא לשמור תורה ומצוות, אבל הם שקללו את הכל בראש שלהם. מה אתה חושב? אתה חכם? אתה יש לך ראש? אתה טיפש כמו נעל לעומתה, מה אתה? כמו הקיר, אותו דבר, מה, ככה אתה לבין אחד החכמים הגדולים מהיום. זה ככה, החכם של היום לבין חז"ל. הם ידעו הכל, לקחו את הכל בחשבון. כל מה שיש בעולם ומה שאין פה. וזה מה שהם בחרו. כל סיפורי התורה, זה הנקודה שזה הכל הוראה לחיים. לשווא הקיתי ומוסר לא לקחו? סתם הקיתי את כולם, סתם כל מה שעברו כל הדורות, ואתם לא לומדים מזה לקח? אתם לא רואים? חכה שהצרה תבוא לביתך, חכה שהפגעים האלה יבואו יכנסו לך בבית שלך, למה אתה מחכה? למה אתה מחכה? למה את מחכה? מתי להשתנות? מתי להתקרב באמת לקדוש ברוך הוא? מתי באמת לעשות את רצונו? מתי באמת להיות ירא שמיים אמיתיים? ירא שמיים אמיתיים, לא כמו צערנו הרב כל מיני היום, וגם אתה שומע, וגם רבנים, שמחת תורה, אתה שומע... רב, רבנים, בכל מיני מקומות אתה שומע פתאום, אצלו בבית הכנסת, מישהו מוציא טלפון בשמחת תורה, צלם את הרב בבית כנסת בשמחת תורה, עם ספר תורה. ולא רק זה, באה אחת הקוזינות מעזרת נשים, מצטלמת עם הרב, מה שנקרא עם חלון פתוח, מצטלמת לדרב בספר התורה, והרב מחייך.
אתה גם תחייך במדור השביעי בגיהנום אחד כמוך, שטן כמוך, שבאת לעולם בכלל. אתה שם תחייך גם. שמחת תורה, אתה בא, דרלם, נשים, והוא שוטה, וכולם, אתה נותן לכולם להשתקר, ואתה לא פוקח עם עין הפקיחה על מה שקורה. רבנים נקראים עיני העדה, אתה מהעיניים לראות אם העדה טועה, לא קל לכוון אותה. אם העדה תסתה מהדרך, הצון שלך יסתה מהדרך, כולם יפלו לרדי. אתה צריך לכוון אותם, שילכו בדרך הנכונה, כמו שהאוכל, שישתו, שלא ימותו לך בדרך. כמו לצערנו הרב בשואה, נשים כבר, אנשים שכבר יצאו מהמחנות, פתאום באו האמריקאים וכולם, כולם באו לשחרר את המחנות. צערנו הרב, אישה אחת, יהודי סיפר לנו, אמא שלו הייתה 26 קילו, בחורה בת 20 שנגמר השואה. היא ראתה, לא רק ברוך השם, היא הצליחה להינצל. והיו אחרים שלא, היו אחרים שגם הצליחו להינצל. אבל שכבר הביאו את כל האוכל, אנשים התחילו לאכול בבולמוס כזה, שכבר מתו מרוב האוכל שהם אכלו. ולאט לאט היא פשוט רואה, 80% מתוך האנשים שנשארו כבר מתו מרוב הבולמוס לאוכל. לא היה מי שיגיד להם, אל תאכל בצורה כזאת. תאכל לאט לאט, אם לא, הגוף שלך לא יעמוד בזה. שנים שלא אכלו כמו שצריך, היו בפת לחם, חצי פרוסת לחם, הייתה מקבלת אמו עליה השלום, פרוסת לחם אחת, הוא סיפר לנו, כי פשוטו ממש, זה מעשים שהוא שמע מאמא שלו בפנים, היא הייתה אצל אותו אחד עם אח שימו, זה שהיה שם רשעים מרכב, לא רוצים להזכיר את השם שלו, שהיה מקוון מי לחיים ומי למוות, מתחיל במם השם שלו, כן, לא נזכיר את השם שלו, שם רשעים מרכב, מה שעושים לו עכשיו בגיהני גיהנום, עד סוף כל הדורות מה שעושים לו לאחד כזה. והוא בחר בה שהיא תלך כן לחיים. פרוסת לחם אחת הייתה מקבלת מתוך זה, חצי הייתה חותכת והייתה אישה מבוגרת, הייתה זורקת לה מעבר לחומה כל יום. כל יום הייתה חיה חצי פרוסת לחם. ולא היה מי שידריך, יגיד ככה לא אוכלים. אחרי בולמוס, אחרי כל מכל הרב הזה של כל השנים, לא היה מי שידריך. לא היה מי שיגיד, מי שיורה. ואתה בבית כנסת, במקום בית השם, אתה נותן כאלה דברים יקרו, ואנשים לא זהירים, דברים בבית כנסת, דברים במקום שבקדושה, מי שמע כדבר הזה? או יש איזה רב שדורש בבית הכנסת, אתה לא שומע אותו? ומה אתה חושב? אני לא רוצה לשמוע אותו, אתה יוצא מהבית כנסת ומדבר, או יאללה, דבר מהר, צאה מהר את הפטפוטים שלך, אתה אומר לו? אתה יודע, ואתה חושב, באת להתפלל? אומר שלמה המלך במשנה פרק כ"ח, הוא כותב שם, עוצר, עוצר אוזניו לשמוע תורה, גם תפילתו תועבה. אתה עוצר את האזניים שלך מלשמוע דברי תורה, התפילה שלך תועבה בעיני השם, כאילו קיללת את בורא עולם, כאילו קיללת אותו. אבל אתה התפללת, מה אתה, דברי תורה אתה לא שומע, אתה לא רוצה לשמוע רצון בורא עולם, ואתה בא לבית הכנסת ואתה ככה מתנהג, כאילו אתה בדיסקוטק, ככה אתה בא לבית הכנסת, לשם אתה מגיע, בצורה כזאת, לא בחיל, ברטת ובזיע, כותב התוספות יום טוב, תדע לך את זה טוב טוב, אם אתה מעוקב זיווג, אתה לא, רבי יום טוב אלר, אם אתה עכשיו לא התחתנת, תדע לך, תבדוק טוב טוב את עצמך, אם אתה שמה אתה מדבר בבית כנסת. שמה אתה בסך שיחת חולין בבית הכנסת, עד כדי כך. רבי שמעון כותב בזוהר תרומה קוף למדע לפעמוד בית, הוא כותב שמה, אם אתה מדבר בבית השם בבית הכנסת, השכינה מכה אותך וככה יוצאת משם. היא יוצאת מה? היא לא נשארת שמה. היא לא נשארת במקום הזה. אבל תדע לך שהשכינה בעצם מכה אותך וככה יוצאת, כי הלמדה גמרא בבגלה כ"ח. אין נוהגים קלות ראש בבית הכנסת. אין נוהגים קלות ראש במקום הזה. אתה בא למקום הזה, מה שאתה רוצה, איך אתה רוצה מדבר? או נשים באות לבית הכנסת כאילו היא באה למועדון, למסלול דוגמנות בת, לא יודעת איפה את באה. לברית מילה הוא בא, שמה פית על הראש שלו, לא, כיפה אפילו לא מביא איתו, לאיפה באת? איפה השכל של אנשים? ומה? כל אחד, לא, נקבל אותו איכשהו. אתה יודע, את מי את האוטו בא ברכב בשבת לבית הכנסת. ברכב בשבת, בא לבית הכנסת. אתה יודע, הוא עשה את זה, מה אתה? אתה לא אומר לו שום דבר? לא אומר לו לבן אדם, כלום. אתה לא מוכיח אותו? זה מה שקורה היום, זה הדור שקיים היום. וכל אחד, פחי למה, הוא תורם לך כסף? הוא נותן לך משהו לבית כנסת, הוא תורם, מה אני אגיד לו? אוי לך ואוי לנו, אתה מוכר את הקדוש ברוך הוא בשביל כסף? כמו הרבניות האלה. יותר גרועות מפרוצות אפילו. פרוצה לפחות מוכרת רק את הגוף שלה. את הגוף שלה היא מוכרת דימה עם הקדוש ברוך הוא. אבל אלה רבניות למיניהם שמות יד מבחות משברך עושות לגברים. את הקדוש ברוך הוא היא מוכרת אותה אחת. לא את הגוף שלה, את הקדוש ברוך הוא היא מוכרת. את בורא עולם היא מוכרת. את התורה את מוכרת, מה את חושבת? עושה מסחרה מהכל. מהכל עושה ביזנס וכסף.
עושה ביזנס, עושה עסקים על חשבון התורה, על חשבון נשמות ישראל משחיתה וחותכת אותם, יותר גרוע מהפרוצה הכי גדולה שקיימת עלי אדמות את, אם את אחת כזאת. אין פרוצה יותר גדולה ממך, לא קיימת. זה מה שקורה היום, וכל אחד, שמחת תורה, אתה רוצה לבוא, אתה נותן כזה דברים, יקראו בתוך בית הכנסת, בתוך בית השם, הרי זה ביזיון, אין ביזיון יותר גדול מזה לבית השם. בתי כנסיות, מקדש מעט, אומרת הגמרא, מסכת מגילה כ"ט אומרת שם הגמרא, מקדש מעט, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות שנמצאים. זה מקדש מעט, מקום המקדש. מזה הנקודה פה, אומרת הגמרא ביבמות, דף ו, עמוד ב', עמוד א', אומרת שם הגמרא, הנקודה הזאת, מקודשי את שבתותיי תשמרו, מקודשי תיראו. מי שציווה על השבת קודש, בחרדת קודש, שלשמור אותה בחרדת קודש, ולמסור עליה נפש, הוא ציווה, או מקודשי תירא, מקודשי תיראו. מקום שהוא מקדש, הוא קדוש לי, תירא מהמקום הזה. שלך פחד, ואם לא, אל תתפלל במקום הזה. אתה רואה, הרב לא מדבר, לא אומרים, לא מטריעים, אנשים מוצאים טלפון בזמן תפילה. טלפון מוציא לך בן אדם בזמן תפילה. שולח הודעות, מיילים, עונה לטלפון מתפיניל עליו, וגמרא במנחות למדווה ואומרת, בוא תאמרת שם הגמרא, לעולם על הסיר האדם דעתו מן התפילין שנמצאים עליו. יש סידורים של הספרדים למעלה כתוב תפילין, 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 שתזכור כל הזמן תפילין עליך, אל תשכח, אל תסיח דעתך מהם. ואתה מדבר עם תפילין? מסיח דעתך עם התפילין? מסתכל מי נכנס, מי לא נכנס, מה קורה, שמאל, מגחך, מדבר עם חברך? בושה וחרפה. ואתם ירא שמיים? אתה נקרא ירא שמיים? ירא נעליים אתה נקרא. מי אתה? איזה ירא שמיים אתה? אתה באמת רוצה למצוא חן בעיני השם, בעיני אלוקים? וככה אתה באמת רוצה להיות נאה ויפה בעיני השם? זה לא יעבוד, לא ילך, לא עם בורא עולם. בורא עולם באמת רוצה, רק תהיה, אין לקדוש ברוך הוא בעולמו, לאוצר של יראת שמיים. באמת באמת יהיה ירא שמיים. באמת אבל. אם לא, אתה מפספס את התכלית של לשמה נבראת, ואין גודל, אין גודל לחיסרון שלא תוכל להשלים אותו. כי אומרת הגמרא בנידה, למד עמוד ב', אומרת שם הגמרא, כל אדם שבא לנשמה לפני שיורדת של העולם הזה, משביעין אותו. תהיה צדיק, אל תהיה רשע. משביעין אותו. נותנים לך שבוע למה, מצד אחד אומר אדמור הזה כן בטניה, תדע לך בשביל לך קודם כל תוקף לנשמה שלך. כשאדם השביעו אותך, אתה מושבע על משהו, אתה נזהר. אתה נחרד, לא לעבור, לא לטעוץ, נשבעת על הדבר. אבל תדע איזה טוב טוב. אומר אדמור הזה, כן, לא רק משביעים אותו, אלא גם מסביעים אותו. נותנים לך כוחות, תהיה צדיק. אל תהיה רשע. יש לך כוחות משמיים להחליט להיות אם אתה צדיק או תהיה רשע. גם גבר, גם אישה, אם תהיה מרשעת או תהיה אישה צדיקה, צנועה ויראת שמיים. יש לכם את הכוחות האלה לכל אחד ואחד. לא בשמיים היא. מי יעלה לנו השמיימה ויקחה עלינו, למדה הגמרא בנדרים, נוני אומרת שם הגמרא, אפילו אם התורה הזאת הייתה בשמיים, היה עליך לעלות לשמיים, להוריד ולקיים אותה. ולא מעבר לים, היא אומרת הגמרא, אפילו אם הייתה מעבר לים, אחרי יבשות, סיים ספינות, לא משנה איפה. לך על ים, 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 לך לבי יבשות ותלך, תשיג את התורה ותקיים אותה, גם אם היא הייתה שמה. אבל הכל היא מונחת לך מול העיניים שלך. מול החיים שלך מונחת התורה, כל הספרים, בכל מקום. אתה מבטל אותה, לא לומד אותה, לא מתייחס, שיעורי תורה, מגיע, לא מגיע, הסתדר לי, לא הסתדר לי, מתאים לי, לא מתאים לי. ככה אתה מתנהג, ככה הזילות הזאת לקדוש ברוך הוא. או שאתה רואה אנשים בתוך בית הכנסת, הוא יוצא בזמן, יוצאים ספר תורה, והוא יוצא בזמן שמוצאים ספר תורה, הוא ממהר הבן אדם. ועמדה הגמרא מסכת ברכות, אומרת הגמרא בדף ח', שולחן ערוך מביא מרן, סימן קוף ממבב, את הנקודה הזאת, אסור לצאת מבית, שבזמן שהוציא ספר התורה אתה יוצא מבית השם, מבית הכנסת אתה יוצא בזמן הזה? אומרת הגמרא בבקם הדף פ"ב, אומרת שם הגמרא את הנקודה הזאת, למה יש לנו עזרה, סופר תיקן לנו, כל שלא יבוא לך שלושה ימים, בלי לשמוע ספר תורה, למה אתה לא אותו אדם שלך שני, חמישי, שבת, ספר תורה, שאתה לא אותו אדם, אתה לא מרוכז, אתה לא בפוקוס, אם לא, האוזניים שלך לא תשמעו דברי תורה. אתה שומע ספר תורה, הראש שלך נראה מרוכז, היית בשיעור תורה, אתה חד, אתה ברור, אין לך, יש כאן הרבה אנשים, באים לשיעור תורה, יוצא משהו, הוא יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות. אחרי זה, יום, יומיים, שלוש, היא מתקרר, הנשמה האלוקית מתקררת, היצרה לידד מתחיל להלביש עליך מעטפות, קליפות, הכל מסכים מבדינים בינך לבין בורא עולם, מלביש עליך את כל החבילה יפה יפה, ואז אתה כבר, אולי לא, אולי כן, החלטתי לתת מעשרות,
אבל בוא רגע, אולי במצב הזה אני פטור, החלטתי להתחיל לשמור שבת, אבל רגע, אולי עוד חודש, עוד חודשיים אני אתחיל, החלטתי להגיד לחברה, סלמת, תהי בריאה, תחזרי לאמא שלה, הכל טוב, אולי רגע עוד צעד, כל הדברים האלה, כל התפילין, עכשיו עוד צעד, יצרה ישר בא קופץ לך בתוך השכל שלך, יצאת משיעור תורה, הנשמה שלך פורחת בזהוריה, כולה ברורה, יודעת בדיוק מה היא צריכה, הכל ברור, אין הפיקיך, אתה רואה הכל נפרט לך מול העיניים שלך. אחרי זה, היצרה אוטומטית רוצה לקרר אותך. מה אתה חלט? תזכור, זה קבלת עול. זה נקרא מושג של קבלת עול. בחסידות הוא מדובר הרבה, כי לא כל אחד יש לו, הוא לא, אין לו עדיין כלים ונשמה של צדיק, שהוא ממש צדיק. עד לא את זה, הצדיק אין לו שאלה בכלל, כתוב, עושה, נגמר הסיפור, לא אכפת לו תוצאות, עושה מה שצריך, עולה עם הקדוש ברוך הוא. אבל פה מגיע עניין של קבלת עול. רגע, מה השם רוצה שאני אעשה? קשה, לא קשה, ניסיון, לא ניסיון. מה השם רוצה שאני אעשה כרגע? מה בורא עולם מצפה ממני? זה נכון? עושה את זה. אחרי זה תשאל את השאלות, קודם כל תעשה. נעשה ונשמע. זה הכלל שאיתו קיבלנו את התורה, הגמרא בשבת פיחת. זה הכלל שאיתו קיבלנו את התורה, נעשה ונשמע. קודם כל תעשה, אחרי זה תשאל, תשמע, אולי באופן אחר, קודם כל תעשה את רצון בורא עולם, תעשה את רצון השם, ולהידבק כמו שצריך באנשים של מי שיבוא ובעצם באמת באמת יקרב אותך לבורא עולם, כי אחד הכללים שאתה בוחר רב לך לחיים, אתה צריך לשים לב טוב טוב, יש כמה וכמה סעיפים, דבר ראשון, לבדוק טוב טוב, שעם הרב הזה, קודם כל לבדוק אותו טוב, דבר ראשון, כמובן, בענייני כספים, בענייני ממונות, במילה, בדברים כאלה של כסף. אם אתה רואה שהחיבור שלך אליו זה כצורך שיש פה תנאי של כסף, תתרום, תתרום, תיתן תרומות, תן הוראות קבר, זה החיבור, תגיד לו, תהיה בריא, או שאל תגיד לו כלום, תעשה 180 מעלות ותן גז מהמקום הזה. תן גז, תעוף מהמקום הזה, למה? ודאי לא לשם שמיים, ודאי אתה תגיע לשיבושים. עוד דבר מאוד מאוד חשוב, אם אתה שם לב, שמאחורי הרב עומדת איזה מעטפה של חצר, שעד שאתה דבר איתו אתה צריך לעבור עוזר ועוד עוזר, ולהוא 500 דולר ולהוא 100 דולר, לתת לתת, ואז אתה תגיע לרב, אצל הרב זה 2,000 דולר. אתה רואה הכל במעטפת, הכל מה שנקרא בכיסוי, בכיסוי, בעולם אומר אסתר אסתיר פניי, לא הרב צריך להגיד אסתר אסתיר פניי. רב מישהו צדיק, הוא באמת יורד לעם, משתדל לעזור לכל מישהו יכול, ומה שהוא יכול ולסייע. מישהו באמת יראה שמיים, לא מישהו רשם מושחת, ולא אכפת לו מאף אחד, רק מעצמו אכפת לו, או מהכיס שלו, זה הנקודה פה. לראות שאין איזה מעטפת, מה שנקרא, מסביב שבאים ומקיפים את כולם, והכל נמצא באופן כזה של הכל בהסתרה, והכל לבוא ולראות את הנקודה שתגיע בעצם לרב, והוא יעשה לך טובה שיבוא ידבר איתך בכלל. יעשה לך טובה שידבר איתך בכלל, זה הנקודה פה. זה מה שקורה היום. אז להיזהר גם מהבחינה הזאת, כמובן בכסף כפי שציינו, לראות אם יש פה איזו מעורבות כזו או אחרת בעצם של הרב שבעצם רוצה לבוא ולקחת אותך באופן כזה אחד למקומות כאלה ואחרים, ולבדוק שמה שאומר הרב הוא בעצמו מקיים. כי נאה דורש נאה מקיים. אם אתה בעצמך לא מקיים ולא עושה את מה שאתה אומר ומדבר, מי אתה שדבריך ישמעו? מי אתה? שאתה באמת, מה שאתה מוציא מהפה שלך גם אתה מקיים בעצמך, אז הגדולה שלך באמת. אז בעצם ניכר, כי אתה, מה שאתה דורש, אתה דורש, הוא אומר לאחרים, אתה גם בעצמך רוצה, אתה גם בעצמך מקיים את הדברים האלה. זה הנקודות שיש לקחת אותם, ליישם אותם, או שהרב מצייר את עצמו כאדם שפועל ישועות, צדיק בעל העיר, תולה מודעות, צדיק בעל העיר, נבלה בעל העיר, כן? כל מיני פועל ישועות, עושה כל מיני ניסים, יש כאלה אנשים, מדומיינים, אומרים לך, הוא כבר גם קוראים לו נביא. נביא, הוא קורא לעצמו גם נביא, מסביב, רואה למרחקים, רואה למרחוק, הכל הוא רואה והוא יודע, האנשים הרואים והרבנים הרואים, כל הדברים האלה, וזה בעצם כל הנקודות האלה, בעצם אין לכם יותר ערס מהדבר שקורה בדור הזה, שכל האנשים האלה ואנשים נמשכים אחריהם, למה? אומרת הגמרא, בבא בתרא תת עמוד ב' אומרת שם הגמרא, בבא קמא תת ז' עמוד ב' אומרת שם הגמרא, אך שילם בבני אדם שאינם מעוגנים, אם אתה בעצמך לא איש אמת, צערנו הרב, לא אנשים שבעצמם ראויים לקבל באמת, אנשים מורי דרך, מורי הוראה, אתה בעצמך איזה ארכי פרחי, אתה בעצמך לא אדם אמיתי, אז מה אתה חושב יזמנו לך משמיים? אך שילם בבני אדם שאינם מעוגנים, אתה כבר רוצה לקיים מצווה, רוצה לתת צדקה, פתאום בעולם שולח לך איזה מושחת,
הוא בא מבקש ממך צדקה, ובחוץ מחכה לו אפירה. יש כאלה אנשים, זה מה שהם רוצים. צדקה הוא מבקש אחד כזה. צדקה הוא מבקש. יש כאלה אנשים. אך שילם בבני אדם שאינם מעוגנים. למה? כי אתה בעצמך לא מעוגן. אתה בעצמך מושחת. אתה בעצמך רכוב. אתה בעצמך לא רוצה באמת לקיים. אז מה אתה חושב שהשם יזמן לך? מישהו אמת? מישהו שקר כמוך? או שעברת עבירות מאוד מאוד קשות? כל מיני עבירות, נשים נשואות, דברים כאלה, לבנות מאוד מאוד קשים, מאוד מאוד קשים. שכמה אתה צריך איסורים איתך, שיחפרו לך לדבר הזה, אומרת הגמרא מסרת בשבת, נוני, אומרת הגמרא, אין מיטה בלא חטא ואין איסורים בלא אבון. אין דבר כזה שאתה עובר איסורים ואין לך אבונות. ואין מיטה בלא חטא. היו ארבעה מתו ביתו של נחש, אומרת הגמרא. מביאה שם את זה, בנימין הבן של יעקב אבינו, ישי אביו דוד, אביו של דוד, של דוד, קילב הבן של דוד המלך, אמרם, אביו של משה רבנו. הראו באלה אנשים ארבע שמתו ביתו של נחש, אבל ככה אין מיטה בלא חטא ואין איסורים בלא אבון. זה הנקודה פה. אתה לא סתם לא באים עליך איסורים. סתם לא אשתך קמה עליך, סתם לא פתאום קורה דברים קורים, הילדים שלך יוצאים לתרבות לא טובה, סתם שום דבר לא קורה. כל דבר יש לו את החשבון שלו. לכל דבר יש לו את הזמן שלו. כנראה שאתה צריך לעבור איזה מכבסה כזו או אחרת. אמנם אחרי המכבסה, הבגד יוצא נקי, אמנם עברת הכיבוס, הנשמה שלך התחפשה, זה כאב, זה היה לא נעים, זה היה בושות בחוץ מאנשים ששומעים עליך ופתאום כך וכך קרה. זה מכבסה. אחרי זה הבגד יוצא נקי. פה זה לא נגמר. צריך גם לגייץ אותו, להעביר עליו משהו רותח בשביל שהוא יהיה מה שנקרא ישר וחלק. אז מגיעה עוד מכבסה ועוד מכבסה. אבל הכל לטובתך. הכל, אם אתה עובר את זה, אז תדע, אתה באמת באמת מתקרב להיות בעל תשובה אמיתי. אם אתה באמת עובר את הנקודות האלה. אם לא, אם אתה השם לא עוזר לך בעולם הזה ולא מביא לך איסורים ולא דברים שמקשים עליך את הדבר ואת החיים באופן כזה או אחר, תבדוק טוב טוב בעצמך מה קורה איתך. תבדוק טוב טוב. האם אתה באמת ירא שמיים, או שמא אתה לא ירא שמיים? האם אתה באמת נזהר שספר התורה מוציאים לחכות, לא לצאת בטח, לא לצאת מהמקום הזה? כמבזר, מבזה את התורה, האדם הזו מה תגמר שם בבחות בדף ח'. להיזהר מהדברים האלה, מהנקודות האלה, מהדברים הקטנים. האם אתה באמת עדיין עובר בין שתי נשים? יש איסור בהלכה, אסור לך לעבור בין שתי נשים. הדין הגמרא בפסחים קופידה לפוריות ודגים לומרת הגמרא, אסור לגבר לעבור בין שתי נשים ולאישה לעבור בין שני גברים. לא נזהר. מה קרה? תעמוד, אל תלך. מה קרה? לב אתה ממהר. תעמוד במקום עד שיצא, עד שיהיה מעבר ותוכל לעבור. מה יקרה לך? אומרת שם הגמרא, אם הם נידה, יכלת למות. אמנם בדור הזה זה לא כל כך ידע, ירד כוח התאומה, הכל ירד. אבל אם הם בנידתן, אתה יכול למות גם עד כדי כך. יש מהפוסקים חילקו שאירוע קרוב אליו, בזה הקלו, יש חלק מהפוסקים. או יעבור עם ספר, יחוז בפעותיו, כל מיני דבר. אבל לכתחילה, תשתדל לא לעבור, אתה יודע, אתה לא צריך את הדברים האלה. הרי אתה לא יודע מה קורה להורות המקיפים שלך שזה קורה לך. אתה לא מבין את זה. יש הרבה דברים, יש הרבה אנשים היום. הוא רוצה, למשל, יש בפסח, במקום להתייגע בבית. הוא יושב עם אשתו, ואומר, במקום שנתייגע בבית, ונעשה את כל עבודות הפסח, בוא נסגור את הבית, נלך, נמכור את החמץ, נלך לבית מלון, הכל מוכן. שמע, מה, אני לא מקיים? אכילת כזית מצה בערב פסח מקיים. מה, לא מקיים? והגדלת לבנך, שתי מצוות מדאורייתא שיש לנו בפסח, אכילת כזית מצה, והגדלת לבנך, מקיים, גם שם אני אקיים. שתי מצוות מדרבנן, אכילת מרור, ארבע כוסות של יין, פסחים, כופחת אומרת הגמרא, מקיים, גם שם אני מקיים. מה הבעיה? מקיים את זה. זה היה זה טוב טוב. למדה הגמרא, מסכת חגיגה, בדף האחרון, דף חבזן, אומרת שם הגמרא, הכל על הפסוק, כפלח הרימון רקתך, אומרת שם הגמרא, אפילו רקמים שבך מלאים במצוות כרימון. תדע לך את זה טוב טוב, מה הכוונה? אומרת שם הגמרא, מצד אחד הפשט של הדברים, אפילו אנשים שאתה רואה אותו רחוק מהתורה, ותדע שלו הרבה מצוות, אתה לא יודע. יש אנשים, אתה לא נראה לך חילוני בלי כיפה, אתה מתחיל לדבר עם הבן אדם, מה זה לב שיש לו לקדוש ברוך הוא? לאמונה, הוא אפילו שומר שבת, הכל בלי כיפה אולי. אנשים בבני ברק ובירושלים אין להם כזה לב לקדוש ברוך הוא. בבני ברק ובירושלים נראה לך איזה ארס עם איזה חולצה ככה, מבליטה לו את השרירים, הולך עם איזה כובע, הולך עם שרשראות כאלה, לא מזמן סיפור, יש כאלה אנשים מזויים, חוזר בתשובה, עכשיו מה?
הוא קיבל, הוא התחתן עם איזה, יש כל מיני עדות, הוא מתחתן, מביאים לחתן גורבטי עם זהב, 500 קילו, הוא צריך לתת עם, עם, עם ברינקס מאחוריו שהוא הולך ברחוב. כאלה נותנים. עכשיו, אם כבר יש לך חם כזה, כבר נתן לך בורלון, נתן לך צמיד של זהב. לא מזמן, בא תשובה אחת, כבר נותן לך, מתאים לך חמך את הדבר הזה, מה, טוב, לקחתי וזה, אני אמכור את זה. אמכור, מי עושה דבר כזה? כמובן, תלמיד חכם, ואדם לא, לא לובש תכשיטים יותר מדי, ולבושי אישה, ולא ילבש גבר שמלת אישה, ופוסקים, והכל בסדר, אוקיי? אבל אתה יודע שאולי חמך מאוד ייפגע? יבוא, שיעבור חצי שנה, שנה, מה עם הצמיד שקניתי לך? אפילו קנה לך שעון, ואתה לא מוצא חן בעיניך השעון הזה, אם שלמו לך כסף, אתה לא רוצה לשים אותו. אתה יודע, אתה הולך לשבת אצל חמך, תוריד את השעון שלך, שים את השעון שהוא נתן לך. אתה פוגש אותו באיזה אירוע, שיראה שאתה מכבד אותו, מה יקרה? איזה התנהגות יש לך אתה, בתור בן אדם? שים גם את הצמיד שקנה לך, שים לידו. יראה את החתן, יראה, כשאתה מעריך אותו, נותן לו כבוד. מה זה תמכור? מה הדבר הזה? קיבלת מתנה מבן אדם. תראה לו שאתה מעריך אותו. לא כמו לצערנו הרב, יש היום, הוא עם החתן שלו, כי פשוטו ממש מחבא עליו סיגריות על החתן שלו. מחבא עליו את הסיגריות שלו על החתן שלו. מה לא עושה לו לבן אדם? מסכן. מצטער שלקח את הבת שלו בגלל הפרצוף שלו אחד כזה. מה אתה רוצה? תשחרר את הבן אדם. תשחרר את הבן אדם. יושב לו על הצוואר, אומר לבת שלו איך להתנהג איתו, תעשי ככה, תגידי לו ככה, שיתן לך חצי בית, שירשום אותך, כל מיני דברים. אתה, מלמף אתה מתערב, ומה אתה מכניס את האף שלך? אתה בכוח רוצה להגיד לך סתום את הפה שלך? בכוח אתה רוצה שהוא ידבר איתך ככה? החתן שלך? איפה הבושה? כל אחד רוצה, אתה רוצה לשלוט? היו הרבה רצו לשלוט. בתי גברות מלאים בכאלה שרצו לשלוט. מלאים. גם אתה רוצה להיות, גם אתה תהיה אחד כזה כנראה. תהרוס לאנשים את החיים. אל תהרוס לבן ולבת שלך את החיים. אל תהרסו להם, אל תתערבו. כאלה מתערבים בכל מיני דברים. כי פשוטו ממש. החם והחמה, אתם יכולים להרוס לזוג את החיים. יכולים להרוס להם את החיים. הכל יהיה לצוואר שלכם. הבת שלכם תישאר גרושה אצלכם בבית, עד גיל 200 היא תישאר אצלכם בבית בסוף. בגלל מי? בגלל שאתה טיפש מעובן אחד כמוך. בלי טיפה דעת תורה. אני יודע איך צריך להתנהג עם גבר, עם חתן. אני יודע. בושה וחרפה. אם חמך היה מתנהג אליך ככה, ככה היה עושה לך, למה אתה עושה לו את המוות? ולמה את עושה לקלה שלך את המוות? למה אתה עושה לקלה שלך את המוות? לא מזמן, אחד כזה, הוא קלה חדשה באה אליו לגור איתו בבית, זה גם בעיה, השתדלו חתן וקלה בשנה הראשונה של הנישואין, לגור במקום ניטרלי. בלי ההורים שלך, בלי ההורים שלה. תזכירו בית, עשו הכל לגור לבד, הכל, לפחות בשנה הראשונה. יבואו ילדים, הכל, אחרי זה עזרה, הורים סיפור אחר. בשנה הראשונה אתם בונים את כל הקשר שלכם. כל הקשר, כמה זוגות היו בשבת הראשונה שלהם נהרס הנישואין. למה? עשתה לו איזה חמין, עשתה לו משהו, מה שמת יותר מדי מלח? על השבת הראשונה לקחת לה את הטעם לחיים לעשות לך משהו בכלל. העיר להם, העיר הערות. כמה הערות האלה הרסו לאנשים את החיים. אם אתה כבר מהיר, תדע על מה להעיר ואיך להעיר. אם לא, אתה תהרוס את חיי הנישואין שלך. אתה תהרוס אותם בידיים שלך ולא יהיה דפר יותר ממך ודמך בראשך, אתה אשם פה. אתה אשם פה. תדעו איך לפתוח את הפה, איך לפצות את הפה, איך להעיר. מה להגיד, מה לא להגיד. מה להגיד, אומר, האבא של החתן אומר לקלה, למה הבית מלוכלך? מעביר עם האצבע, יש אבק על החלונות. עם הפרצוף שלך צריך לנקות האבק אחד כמוך. עם של, איך שאתה מתנהג לקלה, ככה אתה מדבר אליה. מה, הבאת שפחה הביתה או הבאת הקלה הביתה? איפה השכל שלך? כמו הבת שצריך, בת שלך צריכה להיות הקלה שלך. איך תתנהג לבת שלך, תתנהג לקלה שלך. כמובן שהיא ראויה והכל בסדר, והיא מכבדת את הבן שלך כמו שצריך, וגם אם לא, זה לא בעיה שלך, זה בעיה של הבן שלך, שהוא יפתור, הוא החליט את רדית חתן איתה, מה אתה בא, אני תמוי שואלי גרויס, אחד כמוך. זה מה שקורה היום. אין דעת תורה, אין הבנה, מה נכון, מה לא נכון. האיש הישר בעיניו יעשה. זה מה שקורה היום, כל אחד עושה מה שהוא חושב, מה שישר בעיניו, והוא חושב שהוא המבין, הוא המושה לגרויס הגדול. על הדברים האלה, למה? אנשים הרבה רבנים לא מדברים, לא מזהירים, לא מורים, מה צריך לעשות, מה לא צריך לעשות, איך להתנהג, איך לא להתנהג, לא מזהירים את הדור, לא מדברים, באים לשיעורים ומפטפטים שטויות, שטויות מדברים. זה מה שקורה היום. אתה שומע, אדם אומר לך, היה בשיעור, הרב דיבר כך וכך, זה נכון הדבר?
ואדם עם שכל בריא לא מתיישב לו בנפש. מי אמר דבר כזה? מי דיבר דברים כאלה? איפה המקורות? מי אמר דברים כאלה? דברים שלא שמעתן אוזן. אנשים לא לומדים, לא פותחים ספר, באים דוברים, דורשים בדברי תורה. איזה סייעתא דשמיא יהיה לך? איזה סייעתא? בלי לימוד תורה אין סייעתא דשמיא. אתה תשתבש, אתה תגיע לשיבוש, לא יעזור שום דבר. מה שנותן לך סייעתא דשמיא זה רק לימוד התורה. רק לימוד התורה, שאתה לומד תורה, זה נותן לך סייעתא דשמיא. בעצם העובדה, כפי שאמרנו, עזרה מה שתיקן לנו, של כל שלושה ימים לשמוע דברי תורה בשביל שתהיה מפוקס וער וערני, אם לא הנשמה שלך גבויה, הנשמה שלך מתה, מתה. רשעים בחייהם קרויים מתים, הגמרא בברכות י"ח אומרת שם הגמרא. בחייהם אתה קרוי מת אחד כמוך. מת, כפשוטו ממש. אז כמובן חפש אדם כזה, שאתה בעצמך, אתה יודע, הוא דורש מעצמו. הוא בעצמו, זה הדור הזה, עולם הפוך ראינו. זה הגמרא אומרת, בבא בתרא אומרת, הגמרא דף י', פסחים דף נון, עולם הפוך ראיתי, זה הדור הזה. עליונים למעלה, תחתונים למטה. זה מה שקורה היום בדור הזה. כל מי שהוא באמת עליון בעיני השם, אתה לא שומע ממנו. מי שהוא כל כך בזוי בעיני השם, כולם נמצאים למעלה, קופצים ורוקדים, אבל זה הכל זמני. לא לטעות, הכל זמני, כי יגיע הזמן, כמו שאמרנו וציינו את הנקודה הזאת, נקודה איתו, עם אותו, עם אותם אלה, שבעולם מחריט אותם, אחריתו עדי עובד. ואתה צריך לבדוק טוב טוב גם את הרב שלך, אם אתה רואה אותו באמת שוקד על התורה, באמת באמת ירא שמיים, הוא בעצם גם מקרב אותך לקדוש ברוך הוא. עם הרב שאתה נמצא אצלו, אתה מרגיש שאתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, לומד תורה ומצוות, מקיים, מתחזק בהלכות, ביראת שמיים, זה הנקודה, אז תדע שאתה במקום הנכון. אם לא ידעו כל אותם אלה, דמכם, הדם של כולם על הראש שלכם, הדם של כל הצון, של כל האנשים, של כל מי שנמצא, כולם נמצאים על הצוואר שלכם. אם אתם לא תאירו, אם אתם לא תאירו ותעוררו את מה שבעולם רוצה, כולם על הצוואר, האבונות שלהם, מה שיכלת לדבר ויכלת לחזק אותם ויכלת להעיר אותם מכל מיני שיבושים שקיימים ולא דיברת, זה לא שאתם פטורים, אבל אם אתה יכלת ולא עשית את זה, דם של כולם על הצוואר שלך. למדה גמרא, בשתי גמרות אומרת הגמרא, מסכת ברכות למדה לפעמות בית אומרת הגמרא, וערכין אומרת הגמרא תת זין. כל רואה דבר מגונה בחברו, צריך להוכיחו. אתה רואה דבר מגונה בחברו שלך, אתה צריך להוכיח אותו, להגיד לו. אתה לא אומר לו את זה, לא אומר לו, לא מהיר לו. על הצוואר שלך הכל יכלת. ויותר מזה, רבי שמעון כותב בזוהר, שאתה מוכיח יהודי אחר, זה גם מה ששומר אותך מהעבירה הזאת. זה גם מה ששומר אותך. כי אם אתה הוכחת על דבר מסוים, למדה גמרא בבקמה, בדפנון אומרת הגמרא, לעולם אין האדם שיבוא ויקרה לו משהו ויפגע ממשהו באותה דרך שהוא בעצמו הקפיד על הדבר. הוא בעצמו הקפיד על הדבר הזה, לא ייתכן. ואתה יוערת אנשים אחרים, בעולם לא יכשיל אותך בדבר הזה. הוא לא יכשיל אותך בזה, זה הנקודה פה. אתה רוצה, תלדד את זה טוב טוב, אתה בא ובאופן כזה ואחר אתה מתייגע על רצון השם. אתה מתייגע, מצד אחד כפי שציינו, אתה יכול ללכת לבית מלון, בפסח, במקומות כאלה, לבוא ולא להתייגע, לא לנקות את הבית, לא לעשות את הכל, תדע לך את זה. אתה לידי זה מקבל את האורות הפנימיים של המצוות. אתה מקיים את המצוות, יש לך את האורות הפנימיים, כמו הרימון. יש לך מה? אתה אוכל את הפנים של הרימון, את הגרעינים, כל הקליפה מסביב וכל מה שהולך שם בפנים, אתה זורק לפח, אתה לא צריך את זה. תאמר יש לדבר הזה, אתה לא רוצה, לא אוכל את הדבר הזה. זה כפלח הרימון רקתך, אפילו רקנים שבך, אתה רק מצד אחד. יש לך מצוות, מצוות אתה מקיים, אבל את האור הפנימי של המצווה אתה מקבל. אנשים חושבים שהעמל על המצווה, בוא אני אחסוך אותה. אני אביא איזה צ'ינקי, תן לו 100 דולר, יבנה לי את הסוכה, 100 שקל, הוא יבנה לי את הסוכה. נביא איזה אחד ערבי, נביא איזה תאילנדי, יבנה לי את הסוכה. טיפש מטופש אחד כמוך, תעמול אתה תבנה את הסוכה. תעמול אתה, תנקה טוב טוב את הירקות בבית, זה רצון השם, זה רצון השם. אתה יכול ללכת לקנות חלה מוכנה, אבל אם אתה יכול לעשות בצק ולהפות לחם, לכבוד שבת קודש, לשים מעל מקילו 560 קמח, שתוכלי לברך גם להפריש חלה תרומה בתוך הבית, אישה קלקלה חלתו של עולם, עשה חלתו של עולם, את מתקנת בזה שאת עושה הפרשת חלה, מתקנת את מה שקלקלת, יכולה לעשות, תעשי את זה. להתעמל על המצוות. מצד אחד בדור הזה כמעט הכל מוכן לך. סוכה מתנפחת בכמה דקות, כל מיני דברים כאלה. הכל כמעט אתה לא עמל על שום דבר. אבל זה לא רצון השם. כי העמל על המצוות מביאים לך אורות חיצוניים.
שהאורות האלה, בהרבה אופנים, אתה, אם אתה אין לך אותם, אתה חסר בעבודת השם שלך. כי העמל על המצווה, שאתה מתייגע על מצווה, על רצון השם, מתייגע על הדבר הזה, פה הנשמה שלך נבנית באמת. פה הנשמה שלך באמת עולה וצומחת בעצם מזהוריה, וזוכה האדם לכל הדברים האלה, לכל האורות העליונים, אם אתה באמת עמל על המצוות. עמל לקראת המצווה, לפני המצווה. וזו הנקודה פה. להוכיח אחד את השני. להעיר אחד את השני. אתה הראש באיזשהו מקום. ראש הקהילה. אתה הרב של מקום מסוים. אם אתה יכול להיות כמו פרוצה שאין כמותה, אתה יכול להיות. אבל אתה יותר גרוע מהפרוצה. או את יותר גרוע. למה? אתם לא רק מוכרים את הגוף שלכם. אתם מוכרים את הקדוש ברוך הוא ואת התורה. ושזה הגמרא אמרה, מסכת תמיד, דף כ"ח, אומרת שם הגמרא, כל המוכיח את חברו לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא משתבח בו. מעלתו של מי שמוכיח את חברו לשם שמיים, שם הגמרא אומרת, זוכה לחלקו של הקדוש ברוך הוא, אומרת שם הגמרא, עד כדי כך, מוכיח אותו לשם שמיים, לא בגלל לי, אני אעיר לו, אז אני מעליך, אני אומר לך, אתה טיפש, אני החכם, אתה דבר בגישה כזאת לאף אחד, כי אתה באמת תצא טיפש אחד כמוך, תוכיח לשם שמיים, דבר עם יהודים אחרים, תזכה יהודים אחרים, תעשה את הכל, והכל מתוך יראת שמיים תאורה, בשביל לבוא ולהתחזק ולהתעלות ולהתקדם פה בעולם הזה, לדעת להבין טוב טוב, כל מי שהוא אחראי על קבוצה, אחראי על קהילה, רב של קבוצה וקהילה, אדם של כולם על הצוואר שלך, של כולם, מצד אחד, זה זכות, מצד שני, זה חובה פי מיליארד יותר קשה, ואם אתה תטעה ותסטה בדרך, אתה עלול להביא חורבן, לא רק על הנשמות שלהם, גם על הנשמה שלך, לעד ולנצח נצחים. זה הנקודה פה שצריך להבין אותה טוב טוב, וכל הדבר וכל המעלה שיש, בעצם שכל אחד ייקח את זה לנגד עיניו, את הנקודה הזאת, שאת האלוקים יראה, כמו שאומר שלמה המלך, בקהלת פרק י"ב, פסוק י"ג, את האלוקים יראה, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. מצד אחד, אתה חייב לבחור לך רב, עשה לך רב, מסתלק מן הספק, אתה חייב, מחויב בזה, בפרט ובפרט בדור הבולבל הזה, בפרט ובפרט בזמן הקיים, שרבו הדעות ורבו כל אחד עושה, והאיש הישר בעיניו יעשה, לכל אחד, ואין כמעט מי שמוחה ומי שמדבר ומי שמזהיר ואומר, כמעט ואין, כל אחד על הכיסא שלו פוחד, כל אחד. מצד אחד, מצד שני, עליך להיזהר טוב טוב בבחירה, איזה רב אתה בוחר לך, מי בחרת לך? מה שכתב רבי שמעון בזוהר פרשת פנחס דף רש כ"ט, שלא תשתה מים רעים ותמות, תמות מהמים מהתורה הזאת, תהיה לך סממה ואת התורה הזאת, תיזהר מזה, אלא כי מוצאי מצאי חיים, מי שמצא אותי באמת מוצא חיים, יונק חיים, מרגיש הנשמה שלו עולה ומתעלה, מרגיש שהוא מתקרב לקדוש ברוך הוא, לומד יותר תורה, עושה רצון אבא שבשמיים, מקוים בו הפסוק את האלוקים מירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם, זה כל התכלית שלשמה נבראת, בשביל מה באת לפה לעולם הזה, לראה את האלוקים מירא, תראה את בורא עולם, את המצוות ואת התורה שלו תשמור, כי זה כל האדם. שמתחזקים בדברים האלה, על ידי זה נזכה, בעזרת השם, בקרוב ממש, לקבל פני המלך המשיח.